ציבור. אשרינו שזכינו לביקורו של הגאון הרב אשר וייס. ברוך השם שלא עזב את חסדו לעם ישראל, ובכל דור ודור מביא לנו גדולי עולם. ולשאלת רבים מהתלמידים אם צריך לברך אשר נתן חוכמתו לבשר ודם ליריעיו, אמרתי שלא, כי אני אומר לברך רק על הגאון מווילנה, והרב הגאון הרב אשר וייס הוא פחות מהגאון מווילנה. אבל אשרינו שזכינו גם לפחות מהגאון מווילנה. אז כבוד ידידי ראש הישיבה, לא נעלבתי. בהחלט, גם לשיטתי פחות מגאון מווילנה, והרבה פחות מקטן תלמידי תלמידיו של הגאון מווילנה. והרבה פעמים שואלים אותי אם לברך בדור הזה את הברכה הזו, ואני פוסק לא לברך. לא ראינו לרבותינו שיברכו את הברכה הזו, ואיזה וידוי אישי קטן. בני תורה יקרים מופז ומפנינים כמוכם, אהובים, אהבת נפש, מעריצים תלמידי חכמים, אבל אנחנו הנערצים יודעים את החולשות שלנו, יודעים שקטנים אנחנו ולא כל כך גדולים כמו שאתם חושבים, ולכן אני שמח שהרב פסק לא לברך, אבל להתפלל, להתפלל שנהיה בריאים ושנוכל להרביץ תורה, להגדיל תורה ולהדירה הרבה שנים בבריות גופה ונהור המעליה. ואני שמח מאוד להיות כאן. אני שמח כל פעם שאני מבקר במקום הקדוש הזה, שהוא כל כך קרוב למקום המקדש. והרבה פעמים אני אומר בבית מדרשי ובבתי מדרשות של איחי הציבור החרדי, יש לנו הרבה מה ללמוד זה מזה. לכולנו יש מה ללמוד זה מזה. למה ראש הישיבה עומד? אם אני אשב אני ארדם. אז אהבת ארץ ישראל בישיבות שלנו, אנחנו אוהבים איזה ארץ וירטואלית. ארץ ישראל בשמיים, ארץ ישראל בספרים. אבל גדולי האמוראים אהבו את ארץ ישראל אהבה מאוד מוחשית, כמעט בשרית. בסוף קסובס מסופר על גדולי האמורים שהיו מתפלשים באפרה של ארץ ישראל. להתפלש באפר הם רצו להרגיש, להריח את ריח האדמה, נשקו את אבניה של ארץ ישראל. ואהבתם לארץ ישראל הייתה מאוד ריאלית, מאוד מוחשית. וכל פעם שאני מבקר במקום הזה, או מקומות דומים לו, אני מתרגש עד למאוד. חוץ מהזכות להגדיל תורה ולהדירה, וחוץ מהזכות הנשגבה להרביץ תורה בכל אתר, בכל מקום. אני נוסע הרבה לחוץ לארץ להרביץ תורה. בכל מקום שיש יהודים שרוצים ללמוד, חייב שיהיו יהודים שרוצים ללמד. אבל לבוא למקום הזה, ישיבה שחיה במסירות נפש, שהוקמה במסירות נפש, זו זכות מיוחדת, וזה מרגש אותי עד למאוד. אז השאלה שהתבקשתי לדבר בה, אינני חושב שאפשר לחדש בה הרבה אחרי שרבים דשו בשאלות האלו. בכל זאת, גם אם זה בבחינת חזרה, גם יש תועלת רבה. אז זו שאלה שכבר דשתי בה ואמרתי את חוות דעתי, אני חושב שמרב רפאל דיברנו בעבר בשאלות האלה. אלה שגרים במלא הזית, מלא הזיתים, במלא הזיתים, וכדי לצאת מהיישוב הם צריכים או להזמין ליווי של הצבא או
ממילא עוקבים אחריהם ומלווים אותם, וזה גורם בעקיפין חילול שבת, האם יש בזה איסור או שמה מותר? והאם יש הבדל בין אם אני רק יוצא כדרכי והצבא מלווה אותי, או אם אני מזמין ליווי? אז למיני עומד הרב אבינר ידידי, ואני לא יודע מה הפסק שלו, ואם מה שאני אגיד סותר את מה שהרב אומר, אתם צריכים לשמוע בפסק שלו ולא בפסק שלי, אבל אני לא הספקתי לשאול, וכן אני אומר את מה שנראה לעניות דעתי ולהלכה ולמעשה, שהרב יחליט כיצד צריך לנהוג. אז שתי תחומים נדונו בהרחבה בדברי הפוסקים. כמה אדם צריך לצאת מגדרו וליזום יוזמות ולעשות מעשים ולפעול פעולות לפני שבת למנוע חילול שבת למחרת, וזה שאלה יותר של קום ועשה, ושאלה דומה בשבע אל תעשה, האם אדם רשאי לעשות מעשים שיגרמו חילול שבת לצורך פיקוח נפש, או שמה שב ואל תעשה. בתחום של ליזום באופן יזום ובאופן פעיל, המוגרב לא כותב בסימן שילמת, כאשר אישה נכנסת לחודש התשיעי, צריך להכין כל דבר שאם תלד בשבת, שלא יצטרכו לחלל שבת. ולמד מדבר המוגרב לא שהוא צריך ליזום ולפעול והכין דברים כדי למנוע צורך לחלל שבת לפיקוח נפש, הרי הולדת. משנה מפורשת וסוגיה גדולה בכל סמין שילמד עוסק ביולדת שדינה כחודש שיש בסכון ומותר לחלל שבת לכל צרכיה. כותב מוגרפום צריך להכין מראש. כאשר המשנה ברורה מביא את המוגרפום הזה בתחילת סמין שילמד שילמד, כותב המשנה ברורה ראוי שיחינו. משמע מדבר המשנה ברורה זה לא חובה גמורה אלא כך ראוי. באוכל שולחון מפליג עוד יותר, והוא כותב דרך חסידים ואנשי מעשה להכין לפני שבת כל מה שצריך שמה יצטרכו לחלל שבת לצורך חודש שיש בו סכנה. מעניין? המקור הוא ספר חסידים, והמוגרב רום כותב צריך, משנה ברורה כותב ראוי, אוכל שולחן כותב כך נהגו חסידים ואנשי מעשה. ברור מתוך דברי האחרונים שמבינו שזה לא מדובר בחובה גמורה, ולכן המשנה ברורה סותר את דברי עצמו, שהציין שין ממדלת, שם כותב המשנה ברורה לגבי חייל, בצבאות נחר, יש קשיים רבים היום לחיילים שומרי מצוות בצבא. אני חושב שהצבא היה צריך לבוא הרבה יותר לקראת חיילים שומרי מצוות. אלה החיילים הכי מסורים שיש לנו, מוסרים את נפשם, והרבה פעמים עוזבים את בית המדרש כדי לקיים את המצווה של מלחמת מצווה לשמור על הארץ, ואני חושב שלא באים מספיק לקראת חיילים שומרי מצוות כדי שיוכלו לשמור על ההנהוגס שלהם ועל יראת השמיים שלהם, אבל זו שיחה שאני לא צריך לומר פה, אולי במקומות אחרים ובדרגים אחרים. אבל מכל מקום, אשרינו, הבעיות שיש לנו זה לא הבעיות שהיו ליהודים לפני 100 שנה בצבאות נחר, כאשר יהודים נהרגו במלחמות לא להם. והמשנה ברורה כידוע כתב ספר שלם מחנה ישראל, הדרכה לחיילים בצבאות נחר, איך הם מתמודדים עם שאלות רבות שהם נתקלים בהם. והמשנה ברורה גם בביאלוחה וגם בשעצים בסימן שין ממדלת כותב, חייל קיבל משימה, הוא צריך לבצע את המשימה עד שבת בצהריים. הוא חייב, כותב המשברור, חייב מעיקר הדין לנסות להשלים את עבודתו לפני שבת כדי שלא יצטרך לחלל שבת מחר. ושם כתוב במשברור שמדובר בחובה גמורה. כאן משמע במשברור שזה רק מידת חסידות. התשובה בכמה דרכים. בסימן שין למד, כאשר מדובר ביולדת שנכנסת לחודש התשיעי, כלל הוא ברור שיצטרכו לחלל שבת. קברו ורדאי שלא יצטרכו לחלל שבת. מבחינת הסטטיסטיקה, שבת זה רק אחד משבעה ימים, אז מרב הסיכויים שלא תלד דווקא בשבת. ולכן זה ספק. בספק, עד כמה אנחנו צריכים לדאוג למנוע
חילון שבס, לצורך פיקוח נפש, כאשר ספק אם נצטרך לחלל שבת, מה שאין כן, באותו חייל, מדובר בייצור משימה שיש בו ודאי חילול שבת. תירוץ אחד, תירוץ שני. כאן מדובר בפיקוח נפש ממש, שהרי דין יולדת כדין חודש יש בסכנה. שם, אמנם החייל, אם לא ימלא את מה שטילו עליו, עלול להסתכן, אבל לא מדובר בסכנה מיידית, לא מדובר במצב שבו אמרו לו להד ים, לא תבצע את השימה, יהרגו אותך. המפקדים יתנקלו לו, יכול להיות שיהיה במחבוש, בכלא, ובצבא הרוסי או הפולני באותם הימים היה בזה סכנה, אבל הסכנה איננה כל כך ברורה ומוחשית ומיידית כמו חולש יש בסכון וכמו יולדת, ולכן שם צריך מעיקר הדין להשלים את השימה בערב שבת, מה שאין כן. עכשיו, הנציב כידוע בכמה מקומות, גם בהעמק דובה וגם בהעמק שאלה, מחדש חידוש עצום, וכדרכו של הנציב, הנציב היה פרשן מקראי כמו אחד הראשונים, ודווקא בדורות האחרונים זכינו לשני ספרים מיוחדים על החומש, שלפעמים באמת דרכם בפירוש המקראות כאילו דילגו על 500-600 שנה, כאילו הראשונים, וזה האור שמח בספרו משך חוכמה והנציב בהעמק דובה. והנציב מחדש שיש הבדל בין זוכר עשיו משבס לקאצ'וי, שומר עשיו משבס לקאצ'וי. זוכר זה מצוות עשה, שמוע זה מצוות לא תעשה, אבל כשם שזכור את יום השבס לקאצ'וי, מתחיל באמצע ימות השבוע. וזה הלל ושמי. כל השבוע אדם צריך להתכונן לשבת. ובשלו, ואפילו במחילתה, כתוב שאנחנו סופרים את ימות השבוע לשבת, כדי לקיים זכור את יום השבת לקודשו. הרי שמצוות זכור אף על פי שעיקרו קידוש היום, מן הפסוק הזה למדנו את החובה לקדש ולהבדיל, אבל חז"ל גם לימדו שזוכר את יום השבת לקדשו פירושו שכל השבוע צריך לזכור את יום השבת, כך גם שמור. שומר את יום השבת לקדשו מחייב אותנו לעשות פעולות באמצע השבוע למנוע חילול שבת. דברי הנציב מחודשים עד למאוד, שהרי אין הכרח לדמות זכור לשמור, וגם בזכור. אמנם יש מחילתה כזאת, אבל פשטס מדברי הפויס כמש משהו מדובר במידת חסידות, ולא במצווה גמורה. אני יותר סבור שהחובה להשתדל לפני שבת, למנוע חילול שבס למחרת לפיקוח נפש, איננו דיורייתא, איננו דרבנן. מה זה דבר שאיננו דיורייתא ולא דרבנן? לא מידת חסידות, אלא רצון התורה. ובכתבים שלי וגם בשיעורים ברפא אני מרבה להדגיש את היסוד הזה. מלבד מצוות עשה ומצוות לא תעשה, אדם גם צריך לקיים את רצון השם, וברור שהקודש ברוך הוא נתן לנו שבת כדי שנשמור עליה ונשמור אותה והיא תשמור עלינו. ולכן השכל הישר והסברה הפשוטה אומרת שאדם צריך להשתדל ככל שבידו למעט בחילול שבס, אפילו חילול שבס לצורך פיקוח נפש. וכשם שחז"ל אמרו את הדין הקל הקל תחילה ביום מדף פי בייז, הקריית ספר אומר זה דרבנן, אני חושב זה דיורייתא, אבל זה לא נתפס כחילול שבת. אם אדם עשה עבירה חמורה כאשר יכול היה עבירה קלה, הוא אכל מחלות אסורות חמורים כאשר יכול היה לאכול מחל קל, הוא לא מחלל שבת, אבל זה רצון השם. אם פיקוח נפש דוחה את האיסורים, אבל סברה פשוטה שככל שאפשר למזער באיסור עוד יפתפי, וזו אותה סברה שראוי לעשות כל פעולה בערב שבת כדי למזער את הצורך לחלל שבת לצורך פיקוח נפש. אז הזכרנו את הנידון, האם אנחנו צריכים לעשות פעולות בערב שבת למנוע חילול שבת למחרת לצורך פיקוח נפש. וחסם סויפת שובס, יורדי השין למדלת כאשר הוא מדבר על כהן, האם מותר לו ללמוד רפואה ואחר כך הוא יצטרך להתעמל למתים, כותב את סמסויפי כמלתד הפשיטה, בלי להיכנס, הוא לא מביא לא מקור ולא טעם.
אבל הוא כותב, וכי זה לא מילתא דפשיטא שצריך לעשות פעולות בערב שבת למנוע חילול שבת לצורך פיקוח נפש מחר, ואכסם סויפה לא תורך להביא לא מקור ולא טעם, אבל אמרתי מה שאמרתי, מה שנר לה, אני הזדהיתי בהלכה זו. שתי סוגיות יש לנו בשעס ובראשונים, כשמדברים על הפן השני של אותה שאלה. האם מותר לעשות מעשה שיש בו כדי לגרום חילול שבת לצורך פיקוח נפש? לכל הקל וחומר, אם אנחנו צריכים לעשות פעולות למנוע, קל וחומר שאסור לגרום. אבל לפי המסקנה שאמרנו מקודם, החובה לעשות פעולות למנוע איננה לגמרי דינה פסיקתא, הלכתא פסיקתא. יש מקומות שמשמע שמדובר במידת חסידות, אבל שתי סוגיות יש, ובשניהם נחלקו הראשונים. אין מפליגים בסבינו, שלושה ימים לפני שבת. אני חושב שבראשונים יש ארבעה טעמים או חמישה טעמים. בעל המאור, רבינו זרחי הלוי אומר, סור נפליג בסבינה, נראה כמסנה לחלל השבת, כי קרוב לוודאי, בספינה בלב ים, יש פעולות שצריכים לעשות שיש בהם חילול שבת והם לא יעשו, יושבי הספינה יכולים להסתכן. ולכן אסור, אבל לא אסרו כל השבוע, אלה שלושה ימים לפני שבת. למה לא אסרו את זה באופן מוחלט? כנראה שזה גזירה שרוב הציבור לא יכול לעמוד בו. פעם נאלצו להפליג בספינות לצורך מחייתם. תרם היו רכבות, תרם היו אוטובוסים, הרבה טרם היו מטוסים, נתיבי התחבורה העיקריים היו הימים והנהרות, ובלעדיהם אנשים לא יכלו להתקיים, ולכן לא יכלו לאסור באופן מוחלט, וגזרו שלושה ימים לפני שבת. אז בעל המאור הוא אומר, הוא זה שאומר, כי אתה גורם חילול שבת. שאר הראשונים לא ראו בכך איסור, וגם בעל המאור רק שלושה ימים לפני שבת, ועוד לצורך מצווה יתירו. משמע שלא מדובר באיסור חמור. אם התירו לצורך מצווה, אסרו רק שלושה ימים, שאר הראשונים לא מקבלים בכלל את האיסור, את הפירוש הזה בגמרא. אז זה מתיישב היטב עם מה שאמרתי מקודם. זה רק רוצן התורה. אם זה רוצן התורה, זה תלוי. זה תלוי מה המחיר, מה הקושי. לא מדובר בחובה גמורה. הסוגיה השנייה, ערבין סמכס, תינוק שנשפחו המים החמים, ובימי קדם האמינו שזה פיקוח נפש, חייבים לרחוץ את התינוק לאחר מילתו במים חמים. היום לא עושים את זה. אבל בימיהם החזיקו שזה פיקוח נפש. הכינו מים חמים, אבל הם נשפחו למול, ואחר כך פיקוח נפש מתיר להרתיח מים או שמה לא. לדחות את המילה כדי שלא נצטרך לחלל שבת לצורך פיקוח נפש. מחלוקת בעל המאור והרמב"ן. בעל המאור אומר, מבטלים את המילה, כנראה לשיטתו משבס דף י"ח. הרמב"ן אומר, אין למצוות אלא מקומם ושעתם. מי לביאו עם השמיני זה חובה גמורה, מצוות עשה דאורייתא. ואין להימנע מקיום מצוות עשה בגלל שאחר כך נצטרך לחמם מים. כאשר אחר כך נחמם מים נעשה את זה ביתר, כי זה פיקוח נפש. אפשר לחלק בין שתי הסוגיות. אולי גם הרמב"ן לא מתיר אלא משום שמדובר במצווה שרובצת עלינו חובה ויש דבר לשחרר ממנה. אולי מי שחולק על בעל המאור יודע דווקא לאיסורה. בסוגיה של נשפחו המים, השתפך המימי. כי בשבת י"ח אין מפליגין מדובר לפני שבת. כאן המעשה שאנחנו עושים, שתגרום צורך לחלל שבת, אנחנו עושים את זה בשבת. לפי הסבר שלי, אני לא רואה הבדל מהותי בין אם עושים את המעשה בשבת או לפני שבת. גם כך וגם כך, רצון השם, לא יותר. מכל מקום, אלה שתי סוגיות שהצד השווה שבהם. האם אנחנו אומרים פיקוח נפש דוחה שבת, וכאשר אנחנו מחללים שבת לצורך פיקוח נפש, זה לא רק היתר אלא מצווה שנקבל עליה שכר, ולכן אין עניין
לצאת מגדרנו ולמנוע את המצב הזה, או שמה לא. האם זה תלוי אם שבת הותרה או דחוי יצא פיקוח נפש? לא בהכרח. אפשר, אבל לא בהכרח. אבל היום אין לנו זמן, אני לא רוצה להיכנס לכל הסוגיה של הותרה ודחויה. יש לי דעות מאוד מוצקות, ואני חושב שההבדל בין הותרה ודחויה הוא כחוט השערה ולא כקורת בית הבד. אין הבדל כל כך גדול בין הותרה ודחויה. בשאלות שלנו לא בהכרח תלויות אם שבת הותרה או דחויה. בין אם זה הותרה, בין אם זה דחויה, כל השאלות שדיברנו רלוונטיות, וניתן לדון בהם בין כך ובין כך. עכשיו אנחנו ניגשים לשאלה העולה בפנינו. אז לא מדובר בקיום מצווה בחובה כמו מצוות מילה, שהרמב"ן אומר, אנחנו חייבים למול. איך נוכל להשתחרר מהחובה הזו? בגלל שנצטרך לחלל שבת, אבל כאשר נחלל שבת, הרי זה לצורך פיקוח נפש. האם זה דומה לענייננו? אנחנו לא חייבים לצאת לטייל. האם אנחנו אמורים להימנע מלצאת כדי לא לגרום חילול שבת או לא? שניים מגדולי הדור, איגרס מוישה ורב ולדנברג, שניהם היו לא רק מגדולי הדור, אלא המשיבים הגדולים ביותר, ושניהם התמודדו עם שאלות שלוש ארום אבותינו. עם שאלות שהן תולדה של המציאות המודרנית, ושניהם דנו בשאלה דומה. אדם חולה שיש בו סכנה, והוא צריך לקחת את התרופות עמו בכל אשר ילך. המצב הזה פחות רלוונטי היום ממה שהוא היה לפני עשרות שנים. משום הרפואה מתקדמת וכל המחלות האלה כבר כמעט ואין כזה דבר שחולה, יש לו התקפה, הוא צריך לקחת תרופה מיד. אבל השאלה תיאורטית, מרתקת ומעניינת. האם אנחנו אומרים, מותר לו לצאת לכל מקום שהוא? וכדי למנוע מצב של סכנה, מותר לו לקחת גם את התרופות עמו? או שמא נאמר, אף אחד לא מאלץ אותך לצאת מהבית. ומה היתר יש לך להוציא דברים מרשות לרשות? תשב בבית, תהנה בחיק המשפחה כדי שלא תצטרך להוציא מרשות לרשות, זה אחד מלמד אבות מלאכות. או שמא נאמר לו, אני רשאי לצאת. ואם אני עלול להסתכן, אז מצד פיקוח נפש אני צריך לקחת את התרופות עמי. שניהם הסכימו, אגרס מוישה אורח חיים חלק סימן כ"ח אצל יזה י' ג' ל"ד, אין שום היתר לצאת מביתו, שישב בבית ולא יצטרך לחלל שבת. האם הנידון שלנו דומה לכך? ואנחנו אומרים, מי שיושב כאן בשכונה, שישב בבית ולא יצטרך לגרום חילול שבת. אז הרבה פעמים כאשר מפלפלים בשאלה הזו, אני אומר, רק רגע, השאלה נוגעת לא רק לתושבים של מלא הזיתים, אלא ברוך השם, אז 67, המונים באים לחג השבועות לכותל המערבי, ואנחנו יודעים די טוב שהמשטרה חייבת להתגלס בכוחות אדירים, ויש חילול שבת המוני לשמור ולאבטח את הרבבות שבאים לכותל המערבי בחג השבועות. ולא רק בחג השבועות, ואף אחד מהגדולים לא הוציא פסק שיש להימנע לבוא לכותל בשבת או בחג השבועות. אפשר להתפלל בכותל המערבי באמצע השבוע, אז למה לבוא לשבת ולאלץ את כוחות הביטחון לחלל שבת באופן המוני כדי להבטיח את הבאים? ואולי הבאים לא מודעים שמחללים שבת, אז עלינו לידע אותם, והם ודאי מודעים לכך. ואף אחד לא פצע פה וצפצף, וזו אותה שאלה. ולכן מבחינתי, כן, מותר לצאת מהבית, שאלה רק למה. למה מותר לבוא לכותל המערבי בחג השבועות, ובשבת, ובעוד ימים טובים שבאים המונים לכותל המערבי, ולמה לא צריך לחשוש מחילול שבת ההמוני שאנחנו גורמים? אז אני לא חולק על איגרס מוישה ועל ציצל יזה. אף על פי שהפסק שלהם איננה בעיניי מיקד הפשיטה. אבל אני חושב שהם צודקים.
אבל אני מבדיל בין מצב שבו אדם יכול לצאת מהבית, הוא יכול לשבת בבית. זה וזה טבעו של אדם. אדם יכול לבחור שבס לשבת בבית. כך אמר הנביא, על יצא איש ממקומות. כל אדם יושב עם משפחתו בשבת. אז רגילים אנחנו לצאת מהשבת, מהבית בשבת, אבל זה לא נגד דרכו וטבעו של אדם. אבל לגזור על אנשים או על יישוב לשנות את אורחות חייה כדי למנוע חילול שבת לצורך פיקוח נפש, זאת איננו מחויבים. ובמשך השנים התקבצו אצלי כמה סוגיות וכמה ראיות. לחלק בין מצב טבעי, אי אפשר לחייב את היחיד וקל וחומר את הרבים לשנות את אורחות חייו הטבעיים כדי למנוע חילול שבת לצורך פיקוח נפש. ירומז יוד בייז עומד בייז, למדנו את ההלכה שלוש נו שמשמשות במוח, קטנו, מעוברס ומניקה. והגמון מסבירה, שלושת אלה משמשות במוח כדי למנוע סכנה. סכנה לאם או סכנה לעובר. ובלי להיכנס לפרטים, משום שהזמן שלנו בלב הכי קצר היום בבוקר, השנחלקו הראשונים, מה היתר לשמש במוח כדי למנוע סכנה? והאם זה היתר או חובה? הסוגיה הזו מורכבת עד למאוד. הגאון מלובלין, שבסוף ימיו היה מגדולי ירושלים, רב שניאור זלמן, ושאר זה תשובס תורס חסד, וזה ספר מדהים, שתי תשובות, אבן העזר, מן בייז ומן דלד, מביא 10 שיטות בראשונים, והוא מלבן את הסוגיה בעריכות גדולה. אבל יש מן הראשונים שפרשו, משמשות במוח, משום פיקוח נפש. יש ראשונים שאמרו שאין בזה עיסוק רב, זה דרך החיים, מצווס אינו, בין איש לאיש לא, אבל יש ראשונים שסבורים שמדובר באיסור דיורייתא, אבל היא מותרת משום פיקוח נפש. וחז"ל לא אמרו לפרוש ולנהוג פרישות, אף על פי שמדובר בתופעה זמנית. הקטנה תגדל, המעוברת תלד, המניקה במוקדם ובמאוחר תפסיק להניק את התינוק שלה. מדובר בפרק זמן קצוב, לא מדובר בכל החיים. אז למה לא פסקנו שאסור לשמש כלל והתאנו לשמש במוח מצב פיקוח נפש? התשובה היא, זה דרכו של עולם. ואם דרכו של עולם גורם פיקוח נפש, עלינו לקבל את זה כנתון ולעשות כל מה שנצרך ואפשרי למנוע פיקוח נפש. אז לגזור על אדם לשבת בביתו בשבס, זה לא מנוגד לטבע העולם, לטבע האדם ולדרכי החיים. אדם יכול שבת להימנע מלצאת מפתח ביתו, לא יקרה כלום. יש הרבה נסיבות שבהם אדם נח בבית ולא יוצא מפתח הבית, אבל אי אפשר לגזור על זום להימנע ולפרוש, ולכן אנחנו מקבלים את זה כנתון. זה המצב, ולכן צריך לעשות מה שאפשר למנוע פיקוח נפש. אז במסכת שבס, סמך סמך א' יש סוגדה גדולה של קמיה. האם מותר לצאת בשבת עם קמיה? וחז"ל מחלקים בין קמיה מומחה לקמיה שאיננו מומחה. ויש מן הפוסקים שהסבירו שקמיה מומחה מותר לצאת בשבס כי זה פיקוח נפש. אבל רוב רובם של ראשונים, וכך משמע בגוף הסוגיה, פירשו את הסוגיה האחרת. קמיה מומחה דינו כתכשיט וכמלבוש, ולכן אין כלל איסור להוציא אותו, לא משום שזה פיקוח נפש הוא צריך את הקמיה, אם משום היינו אומרים תשב בבית ואל תצא החוצה, כפי שפסקו הידרס מוישה והציצה ליעזר. אבל מבוא בבבלי, ויותר מזה בירושלמי, שאדם שיש לו קמיה מומחה מותר להיכנס לבית הכיסא עם הקמיה, אף על פי ששם השם כתוב עליו. ואני שואל, מה הייתה להיכנס למקום עם איזה מיתונופיו? אפשר לגזור עליו שיחפש פינה שקטה
מוצלת מעיני הרואה ויעשה את צרכיו בשדה, ואין בזה איסור אם הוא מכסה את שם השם כמו להיכנס לבית הכיסא. והתשובה היא, כי זה מנוגד לדרכו של עולם. אדם שצריך לפנות יודע איפה הוא צריך לפנות, ולכן אנחנו לא גוזרים על אנשים לשנות מאורחות חיים נורמליים, אף על פי שבהתנהגותם בדרך מקובלת וראויה בין בני האדם, אנחנו צריכים להתיר איסורים כדי למנוע פיקוח נפש. השתי הסוגיות האלה הם הוכחה לדידי שלא נגזור לשנות את אורחות החיים התקינים כדי למנוע מצב של סכנה שמצריך היתר בדיורייתא משום פיקוח נפש. שתי המקורות האלה מדברים גם על דילמות של היחיד, אותו חולה שיש לו קמיה, אותו איש שאשתו מעוברת קטנה או מניקה. כאשר מדובר ברבים, לדעתי הרבה יותר קל וסביר להקל בדבר. וזה משתי סיבות. אם אנחנו לא גוזרים על היחיד לשנות את אורחות חייו התקינים, קל וחומר ברבים. אי אפשר לגזור על רבים, אי אפשר לגזור על ציבור. אולי עדיף לוותר על ה... זה לא בתמד בית מדרש כל כך גדול. שומעים אותי? אפשר לשמוע? אם אנחנו לא יכולים לגזור על היחיד לחיות חיים משונים ולשנות את אורחותיו כדי למנוע סכנה, תגידו לי אם צריך את הרמקול או עדיף כך. קל וחומר שאי אפשר לשבש את חיי הציבור ולגזור על אדם שיושב בבית, זו גזירה סבירה. בדרך כלל אדם שיש לו תעוקת לב, אנגינה פקטוריס, והוא צריך את התרופות עמו, איננו נער בן 11 שובב שלא מסוגל לשבת בבית כל היום בגללו ויותר בגלל אמא שלו. אז כאשר אנחנו גוזרים על אדם חולה שצריך את התרופות עמו תשב בבית, זה לא גזירה קשה, אבל אי אפשר לגזור על יישוב שאף אחד לא יצא מפתח ביתו. זו גזירה שאין רוב הציבור יכול ללמד בו, וזו גזירה שתפגע ביישוב פגיעה קשה ביותר. יאמרו אחרים, מי אומר שחייבים לגור שם? אז תגורו במקום אחר. שתי תשובות בדבר. אחת, יש עובר את ישראל. לא, אנחנו לא נגרום לכך שנצמצם את היישוב. זה ודאי גזירה, זה ודאי סברה שאי אפשר לשנות ואי אפשר לגזור גזרת קריאה על יישוב כדי למנוע חילול שבת לצורך פיקוח נפש. אבל תשובה יותר סטנדרטית ויותר מקובלת לדעת הכל. הלא ברור כשמש, אם אנשים לא יוכלו לצאת מפתח ביתם בשבת, רבים יעזבו. אבל תמיד יהיו מיעוט שישאר, ואנחנו מקשים על אותו מיעוט וגורמים סכנה לאותו מיעוט, כי ככל שיישוב גדול יותר, מרובת אוכלוסין, היא מוגנת יותר, היא חזקה יותר, ולכן לפסוק הלכה שיפורר את היישוב, רבים יעזבו, מיעוטם יישארו, ודאי שאנחנו מסכמים נפשות, ולכן זה ודאי לא אופציה. סברה שנייה היא, כאשר אנחנו עוסקים ברבים, צריך להכיר את המציאות. ואם אנחנו נפסוק שאסור להזמין ליווי, אין לי ספק, ביודי ומכירי כאמינה, יהיו רבים שיצאו מפתח ביתם וילכו לטייל וילכו לכותל בלי ליווי. ואז חלילה יקרה אסון. כי אלה שעוקבים אחרינו ישימו לב לזה שבשבת רבים הולכים בלי ליווי, וזה פרצה שקורית לגנב, ולא לגנב אלא לרוצחים, ואנחנו יודעים שיהיו כאלה שיצאו בלי ליווי, ולכן אני רואה בזה סכנת נפשות.
כיועצה בדובה למדנו בסוף סימן שין למדלת. כאשר דליקה נופלת בבית, סור לחבות את הדליקה. אנשים מסתכנים, אדם שדליקה נופלת בבית שלו, אמור לעזוב את הבית, ולהשאיר את הבית ללהבות. בירושלמי כמה מקומות, בעיקר במסכת נדרים, יש סיפורי מופת, סיפורים פלאיים, על גדולי המוראים שדליקה נפלה בביתם, גויים רצו לבוא לחבות, והם אמרו לא, והדליקה נעצרה. גשמים ירדו, קיבו את הדליקות, אנחנו לא יכולים לצפות לניסים כאלה, וכתוב בשולחן אורך, המקור הוא אור זרוע, ובית יוסף מביא את זה באריכות, שבזמן הזה, שבשעה דליקה הגויים שוללים ובוזזים, וזה פיקוח נפש, מותר לחבות את הדליקה. ולמה אנחנו לא פוסקים שכולם יעזבו את הבתים ויתרחקו מהזירה, ולגויים לא יהיה את מי להרוג? משום שאנחנו יודעים שזה לא יקרה. משום שאנחנו יודעים שיהיו כאלה אנשים שיתלו לו. עצם הנוכחות שלי יבריח, ירתיע, ולא יעזבו את הבתים. ויש שש שאנשים יהרגו, ולכן פסקו פסק גורף, מחבים את הדליקה. ולמדנו מכאן חידוש עצום. אנחנו יכולים לפסוק שכולם יעזבו את היישוב. רובם ישמעו בקולנו, אבל תמיד יהיו בודדים שישארו, ולא בטוח שהם יהרגו. לפעמים באמת הם יהוו הרתעה, אבל אנחנו יודעים שברבות הימים, במוקדם או במאוחר, יהרגו אנשים, ולכן מתירים לחבות את הדליקה. וכיועצה בדובר אני אומר, ממש בנידון דידן. אם נפסוק שאסור להזמין ליווי, רבים, אין לי ספק, לא ישבו בתוך הבית, הם ישבו בלי ליווי, ובמוקדם או במאוחר יקרה אסון. ולכן כשם שיתירו לחבות את הדליקות, כך מותר להזמין ליווי. אלה הסיבות שאני סבור שלא רק מותר לצאת ולתת לצבא לעקוב אחרינו וללוות, אני חושב מותר גם להודיע כשאנחנו יודעים שילוו אותנו. לא רוצה להיכנס לסוגיה הנרחבת, שהיא תעלומה גדולה מבחינה למדנית, אבל הראש מביא בשם הראב"ד, פרק ח' של מסכת יומא, בשאלה הידועה, ויש מעט שאלות שבהם כל הראשונים נתנו את תשובותיהם, ואנחנו מוצאים בערך כ10 תשובות על השאלה הזו. חולה שיש בו סכנה שצריך בשר בשבת, מה עדיף? מאכילים אותו נבלה או שוחטים לו? כמעט כל הראשונים פסקו תשובה שהיא counter-intuitive, שהיא לא אינטואטיבית, שהיא נגד האינטואיציה, כי לכאורה התשובה אמורה להיות פשוטה בתכלית. נבלה זה לאו, שבת זה קראת, הקל הקל תחילו. כמעט כל הראשונים, כל אחד בסברה אחרת פסקו, שוחטים ולא מאכילים נבלה. אחד התשובות של הראב"ד ושל אחרים, בלאו הכי צריך לחלל שבת בשביל החולה הזה. עדיף להרבות בעבירה שבלאו הכי אנחנו עושים, ולא להכילו נבלה, משום זו עבירה חדשה. קשה להבין את עומק הדברים. מה זה משנה? הלא כל חילול שבת זה לאו שיש בו קראת. קשה לי להגביר את זה, להסביר את זה בלמדנות. וידידי, תלמידי האהוב והמיוחד והנפלא, רב חנניה שפרן, הרבה פלפלנו בסוגיה הזו, אבל אני חושב שהיא רלוונטית. הצבא מחלל שבת. זה מצוותו וזה חובתו כדי לשמור על היישוב. המשטרה מחללת שבת כדי לשמור על היישוב, על היישוב בכללותו. ולכן עוד חילול שבת, לא שזה מותר, אבל זה קל יותר מאשר לחלל שבת באופן לגמרי מקרי
ספורדי במקום שאין צורך כלל לחלל את השבת. עוד רגע אדברה. יש גדולים שהתירו מצד מה שכתוב בשבס יוטס, וגם בירושלמי פעמיים, עד רדיתה אפילו שבת. ונחלקו האחרונים וגם הראשונים. האם מדובר בדין של פיקוח נפש, מלחמה בשבת? אם זה פיקוח נפש, מה צריך ללמוד מפסוק עד רדיתה? ובבבלי וירושלמי לא משמע שזה אסמכתה. הגמרא לא אומרת אסמכתה, משמע שמדובר בדרשה. שפת אמת, שפת אמת זה ספר מרתק, לא יודע אם כולם מכירים אותו. דרך לימוד שלו הוא למד גמרא, רש"י, תוספות. הוא לא למד את הראשונים. הוא כתב את ההערות שלו, הוא למד גמרא, רש"י ותוספות, כמו בישיבה וקטנה. זו הייתה דרך לימודו. הוא כל הזמן מכוון לדברי הרשב"א, הריטב"א והר"ן במקום. מצד אחד זה מעניין, מאידך זה מראה את הישור שלו, את הישרות המופלגת שלו. אני חסיד גדול של הספסמס. והוא כותב שם בשבס יוטט. זה ודאי לא מדין פיקוח נפש. משמע שיש כאן דרשה. ההלכה היא שכיבוש דוחה שבת. הגדרה מופלאה של הספסמס. כיבוש ארץ ישראל דוחה שבת. ואני כתבתי בספר שלי פרשת שופטים, אני חושב שזה מחלוקת בין הריב"ש והרדב"ז. פרק חס, הלכס מלוכים. כאשר הרמב"ם מביא את הדין של עירובין קטלה דחזירה. בשעת מלחמה, תראו מחלות אסורות. שואל הרדב"ז, במה מדובר? אין להם מה לאכול, אז הפיקוח נפש. יש להם מה לאכול, מה יותר יש? והרדב"ז עונה תשובה מעניינת. תשובה שנוגעת לשטח האפור של פיקוח נפש. לא פיקוח נפש ברור, מיידי, אבל בכל זאת פיקוח נפש. אומר הרדב"ז, יש להם מה לאכול, לא ימותו מרעב, אבל צריך יותר. ואם הם יצטרכו ללכת לחפש אוכל, כשר, פירות, ירקות, דגנים, יצטרכו להיכנס ולסובב בשטח עוין, אולי, אולי יהיה הרג, איבוד נפשות. ולכן התורה מתירה, גם אם אין פיקוח נפש מיידי. אבל כדי למנוע פיקוח נפש אולי, אולי רחב יותר, רחוק יותר. אבל הרדב"ז בכל זאת קושר את זה לפיקוח נפש. והוא אומר, דומיה, זה מה שלמדנו בשבס יוטס עד רדיתה. למדנו מדברי הרדב"ז, זה החידוש של עד רדיתה. מדובר בסכנה, אבל סכנה אפורה, לא מיידית ולא ברורה. תשובה סריבש, קוף א', אומר להדיה, לא מדין פיקוח נפש, מדיני מלחמה. עכשיו אני אשתף אתכם בגישה כללית שלי. השקופס ההלוכן. אני לא אוהב להשתמש במונח הפילוסופיה של ההלכה. זה לא נשמע טוב. זה לא... אין לזה צליל חיובי. אז נדבר על השקופס ההלוכן. זה נשמע הרבה יותר טוב. אני מאוד נרתע להסתמך על יסודות שלא לובנו על ידי רבו ישנו, הראשונים והאחרונים הלכה למעשה. 2000 שנה שלא דנו איך מנהלים ממלכה לפי ההלוכה. כי זה לא היה רלוונטי מימויס דובד המלך. גם בזמן בייס שני היה לנו אוטונומיה מסוימת. אבל השלטון היה שלטון רומי. ולכן בספרות העצומה והעשירה והמדהימה והאינסופית של תורה שבעל פה, הגוף הגדול ביותר היה הקהילה. שיבו טובי העיר,
אפשר לחשוב שהיה מדובר בעיר? לא. 2000 שנה לא היה ראש עיר יהודי בשום מקום בעולם. היה מדובר בקהילה. שבעי טובי העיר הם הקהילה. אין לנו שלס התשובס דוד מלך ישראל. הוא לא השאיר שאלות ותשובות. ולכן אנחנו בדור הזה, ברוך השם, מתמודדים עם שאלות שלא שרו מאבותינו 2000 שנה. וכשאני כתבתי תשובה בעניין פגיעה באזרחים בשעת מלחמה, כל המקורות שהבאתי הם מקורות של התנ"ך ומפורשיו. כי לא מצאתי מקור כלשהו בבבלי ובירושלמי, ובדברי הראשונים בשעת התשובס. ולכן קשה להגדיר מה זה כיבוש. האם כיבוש רק כיבוש ארץ ישראל פרופר, כשישוע בן נון כבש את ארץ ישראל, מה הגבולות של האדריד איתה? ומי אומר שהלוכה כריבש, אולי הלוכה כרדבז, וסבסמס על השעה זה ודאי לא הוא מקור הלכתי לסמוך עליו, ולכן אני מעדיף להפליג בכולה של פיקוח נפש, מאשר להסתמך על יסודות שרבוסינו גדוי להדוירס לא קבוע לוכה למייסה. ומאז בייס שמי בשבס יוטס, אף אחד לא השתמש ביתש על הדריד איתה. עד הדור שלנו. מבייס שמי עד הדור שלנו זה קצת מרחב גדול מדי שנוכל לפסוק. ולכן אני לא אוהב להסתמך על הדין של הדריד איתה אפילו בשבס, אבל אני חושב שההלכות הקלאסיות, הבדוקות, שכל גדולים עסקו בהם של פיקוח נפש, די בהם להתיר את אשר התרתי, כפי שאמרתי, באריכות גדולה. אני יודע שזה כבר שעת הצהריים, וכולם יושבים כאן ושותים את דבריי בצמא, אבל דברים שלי לא מרווה את הצמאון של הגרון, ולא את הרעב הטבעי, ואני מדבר על חשבון ארוחת הצהריים שלכם. אני עוד פעם רוצה להודות לראש הישיבה, לרב שנור ידידי, שהזמינו אותי, ואני רואה בזה זכות גדולה, תחזקנו ידיכם. אתם עמלים בתור יומם ולילה במקום הקדוש ביותר בעולם, זה חלום של אלפי שנים. אבותינו באירופה הדבויה יכלו רק לחלום לשבת בעיר העתיקה בירושלים בין החמות ולהגות בתור יומם ולילה. זו זכות שדורות יכלו לה, ציפו לה, חלמו עליה, וברוך השם זכינו. אז תחזקנו ידיכם. והיא רוצן שמן הבית הזה יצאו מרביצי תורי בישראל, מורי הוראה בישראל, ושנזכה תמיד להגדל תורי ולהדירו, עד שנשמע כל שופי של מושיח בישוע סלומים ושמחה סלום על רוי שם במהרה וימינו אמן. אנחנו מודים לרב הגאון על דבריו, ואשרינו שחיוונו למסקנה שלו. נוסף לכך, עכשיו היה לי הרבה כבוד. עכשיו אני יודע שאני יותר מהשפת אמת. כי אם השפת אמת חיוון לדעת הרשב"א, ואני חיוונתי לדעת הרב, במרחק ביני ובין הרב יותר גדול מהשפת אמת לרשב"א. אז זה ברוך השם. הרבה יותר קטן, המרחק.